חלמי כעת במשול העובר, כילד ההולך לו לאיבוד, כפות ידיים מושטות מבקשות את העזרה. פה בוורשה לפולין, אני אישית בריגושים כבר מאתמול, אני יודע שגם אתם, גם כל אחד של המעגל הפרטי שלו, המשפחתי שלו, גם כמובן, כמובן, של תנועת כנפיים של קרמבו, ולא פחות חשוב, גם של העם והמדינה. יהי רצון מלפניך, אדוני, אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתוליכנו לשלום ותצעדנו לשלום, ותדריכנו לשלום ותשמחנו לשלום, ותגענו למחוז חפצנו, לחיים ולשמחה. הולך אני כעת במשול העובר, כילד ההולך לו לאיבוד, כפות ידיים מושטות מבקשות את העזרה, להמשיך איתך את המסע. ובצדדים הפרחים כאילו איבדו את זהותם, מחפשים עוד קרן אור שתעזור, עוד לגימה קטנה של מים ממעייני החוכמה, תביא להם את התקווה. ערים ראשי, אשא עיניי אל הערים במרחקים, וקולי יישמע כזעקה, כתפילת האדם, וליבי יקרא, מאין יבוא עזרי. קוראים לי שיראל ראובן ואני מסניף ירושלים. זה שנה רביעית שלי בתנועה. זה פעם ראשונה שאני בכלל בחול, ובחרתי לצאת למסע לפולין עם כנפיים של קרמבו, כי פה אני באמת מוצאת את המקום שלי, ויש לי פה את החברים שאני באמת סומכת עליהם. דים הם נעשים כה איטיים, מה יש שם שאין פה, שאל אותי עובר, מה בלב אתה שומר? קשיש העיר כשעל גבו מונח כל עברו, מביט סביב ומחפש את עולמו, כשההווה כל כך קשה לא אומר דבר, ארים ראשי אל המחר. הטקס שמסעו אוטובוס סטייל, ונורא נהניתי. זה הרגיש לי כמו עצום לגמרי. המסע שעשינו כאן בפולין היה לי כיף ומרגש. כל פעם שאני נוסעת לפולין, אני שומעת דברים חדשים ומרגשים יותר וכואבים לי הלב יותר. האמת כן, לא מקטע של יהודים וערבים, מקטע שאין שיות. שזה אנחנו בסוף של דבר כולנו בני אדם. גם בקבוצה הזאת כאילו נורא שווים, וכאילו באמת רואים בקבוצה איך כולם שייכים באותה מידה, כולם מקבלים את כולם, וכאילו החיבור שנותר בינינו הוא לא מובן מאליו. לראות את ה... יחד נס הזה, את הביחד שלכם, כמה כל אחד הוא לפני עצמו וכמה אתם ביחד יותר מהסך הכל שלכם.